Initiating System 1. System 1 loaded. זהו ליאור. ליאור קיבל משימה בלימודים. להכין סרט אינטראקטיבי. המשימה השתלטה על חייו, והוא החל להתלבט בנוגע להכל. נקודות הפיצול הופיעו בכל מקום, עד כדי שליאור המוטש לא יכל יותר. ליאור, קום כבר! מי אתה? אני האיש של מצלמת הסוני. הנסיך קסם לשירותך. באתי לקחת אותך לעולם קסום של אגדות קסומות. אגדות זה כל כך 1820. בוא איתי ואני אעניק לך חוויית צפייה גדולה מהחיים. תבחר בי. תבחר בי. תבחר בי. נו תבחר בי. תבחר בי. תבחר בי. תבחר בי. תבחר בי. תבחר בי. תבחר בי.